כל הכבוד לגדוסי. נראה שער קל, אבל שער קשה מאוד. יש פה הרמה מצד ימי של קין, יופי של הורדה של הגייב, וכדוסי בנגיעה אחת עם רגל שמאל, הרגל החלשה שלו, בועד כדור חד מאוד ליד הקורה. יופי של שער של כדוסי. זה חלוץ! כך עושים את זה הכי נכון. בעיטה מדויקת לפינת השער, ויש! אומר הילד. שער מאוד מאוד חשוב עבור בני יהודה.